הזכרת שני דברים שבאמת אני מרגיש שאתה שעוד חסרה. אחד זה האתר החדש שאתם לעצב אותו, שהיא עסקה באיזה החינוך המיוחד וכל מיני פרויקטים. ושאלו פה שאלה על הקלטה לעברים, אודי בצעירותה יותר, שאיתה יותר ניידת, כמי שהתחתנה וקצת אחרי החתונה יחד, נסע, היו מקליטים ספרים לעברים, יש ספריית עברים בנתניה, שיש שם כל מיני ספרים, שדוגמה ארוכה דרך חרות, עוד כל מיני ספרים שהקליטו בגבעת חיים ייחוד, היה מכון הקלטה, שם יש להם יהודי מבוגר שהקליט, והיא הקליטה שם ספרים לעברים. זאת אומרת שכבר מצירותה היא עסקה בהתנדבות של הדברים האלה. טוב, אני אגיד מה שראיתי, אני קודם כל שלום לכולם, אני רוצה להגיד לפני זה. אני רוצה לציין שמשום מה לא נראה לי מוזר שאני חש קרבה ותודה לאנשים שעם חלקם לא נפגשתי עד היום. ואני נראה לי מפגשתם בעתיד, הכוונה למתנדבים, מתנדבי הפרויקט בן יהודה. כל מתנדב שנמצא בפרויקט בפרויקט נפלא זה, כשנתקלתי באנשים המגישים כתבים הכתובים בשפה נפלאה לציבור הרחב שיכול ליהנות מפרויקטים, וכל זאת בהתנדבות ובנתינה מזמנכם, ועל כך בלבד מגיע לכם תודה ויישר כוח. אך אני מרשה לעצמי לומר גם בשם בני ביתי שאנוכי חש תודה מיוחדת לפרויקט, למנהליו ולכל המתנדבים על הנאה הצרופה שהנקתם לרעייתי אודי בשנים שאפשרתם לה לעסוק בנושא אהוב מבלי שזה יהיה קשור ללחץ פרנסתי וחשבון שעות עבודה, אלא הכל בהתנדבות. גם בשנים הטובות יותר שלה מבחינה רפואית היא מצאה מרגוע נפשי וסיפוק עז בכך שהיא נחשפת לה לחומר יפה ועל אפשרויות להנגיש אותם לציבור הרחב. בשנים האחרונות שחלתה במחלה קשה, התמסרותה לעבודה חשובה זו הייתה לנרקוטיקה הטובה ביותר לכאבים. הוסיף, נרקוטיקה שאינה גורמת נזק, אך מועילה לנפש גם אם לא תמיד הרגעה לכאבים. לא פעם בתקופה זאת שהייתה חולה התעוררתי בשעות הקטנות של הלילה, המקום לידי ריק, בחוץ אור עמום של הירח, ואודי ישובה ומקישה על רבי המקלדת, על פניה רשת רגועה של הנאה מהחומר אותה היא מקלידה. אודי הייתה לנפש מקרינה. אודי הקרינה חום כלפי הזולת. אודי הקרינה שותפות מלאה בשמחתו של השני, כמו כן חשת שהיא כואבת אותו, כואבת אותך בעת צרה. בדרך זו היא שידרה אליי וחיברה אותי ביחסה החם והאוהב כלפי הפרויקט, מנהלה במתנדבים כאחד. אין לי ספק, דמותה עם החיוך המלבב מביטה בפניכם. אני לפחות רואה אותה בעיניי מחייכות למראה חבריה העושים עבודת קודש. אני תמיד אזכור את שמחתה כשהודעתם לה, נעלי הפרויקט באו לבקר אותנו בבית החדש שבנינו בלכיש, אזור שלובה אליהו קיווה ליישב אותו במשך שנים רבות, הוא לא זכה לראות את מזרח לכיש מתמלא בתושבים כמו שהיום, ובמשך 60 שנה היו שם עד לאחרונה 130 משפחות. ב-4-5 שנים האחרונות הוספנו 400 משפחות לאזור. ומנהלי הפרויקט הגיעו לבקר אותנו בבית החדש. אני תמיד אזכור את צמחתה, כשהודעתם לך שאתם באים לבקר, כשנכנסתם לבית החדש, וכמובן התרגשותה למערכם כשבאתם. לא יכלתי שלא להידבר גם אני בהתרגשות זאת. תמיד אזכור אתכם כמי שתרמו לחוזקה ואיכות חיה בתקופה הקשה. מילים לא יכולים לתאר את תחושתי וקורתי על כך. אני משער ומאמין כי אודי, זכרונה לברכה, מלמעלה
מחייכת ומעננת בעלי צודק. לבסוף אני רוצה לציין שפרטי זוי לדעתי התוסף הנבא לעבודה ההתנדבותית שלכם, ההנאה והסיפור בעבודתכם עולה על כל שכר שאפשר לקבל. יהי זכרה ברוך. שלנו, תהנו ממה שאתם עושים. זה הטיפ היומי.